עצה טובה שאני שומע מהרבה אנשים שאומרים לך, תשמע, האישה אוהבת לדבר, רוצה מתכון ככה לזוגיות טובה, היא מדברת הרבה, אתה יושב, מקשיב, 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 שחק אותה, מקשיב. עכשיו, מה הקטע? אתה הולך גם לדתיים? מה דתיים אומרים לך? תשמע, אחי, אומרים את זה, הרי זה מפורש. אומרים לך, 10 קבין של דיבור ירדו לעולם. תשעה נטלה האישה. מה זה אומר? שהאישה היא נבראה ככה לדבר המון. אתה מבין? היא מדברת ומדברת ומדברת וזה, ואתה יש לך רק קבין אחד. זה אומר שאתה צריך להקשיב. אתה מבין? עכשיו מה? זה מתכון לשלום בית. האישה מדברת, אל תתערב לה בשיחה. תקשיב, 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 תן לה לדבר, תן לה, תן לה, תן לה, תן לה, תן לה, תן לה, אופ, כמו איזה בלון שמוציא את האוויר, וזהו. זה המתכון לזוגיות טובה. זה מתכון לזוגיות טובה? זה מתכון לחיות עם בן אדם, שלא בא לך לשמוע אותו אף פעם. ויאללה, תן לה לדבר, עם השיגעונות שלה. אישה לא צריכה שתיתן לה לדבר, אישה צריכה את הלב שלה. אישה צריכה שתקשיב לה באמת. ואגב, זה גם לגבר, אני כרגע מדבר בגלל העשרה קבין, מדבר על האישה. לאישה או לגבר, יש איזשהו עניין שאתה רואה בעיניים שלך שצריך להשתנות. גם חברתית. פתאום האישה, לא יודעת, כולה בחרדות ניקיון, כל הזמן רק מנקה, מנקה, מנקה. והאם עורכים הביתה, אם נקה, מנקה, לא נעים? לא נעים, העורכים רואים את זה, הם מרגישים, צריך ללכת. אז מה? תשתוק? לא? תריב? לא, מה הקשר תריב? תן לה לדבר אחר כך? תגיד לה, אשתי, תקשיבי, לא מתאים, את יודעת, את מנקה כל היום לידם וכל זה, אנשים לא נעים להם, רוצים, כאילו, מרגישים שאת רוצה שהם ילכו. ואז היא תבוא, תתחיל לשפוך עליך את התשעה קבין של, של דיבור, ואז אתה משתמש בקבין אחד של הדיבור, אתה אומר לה, נכון, נכון, כן, כן, מראש מוותר, וזה, וככה ממשיכים החיים. זה בא גם על עוד דברים, זה בא על דברים של תחביבים שלך או שלך, ואז מה קורה? אנשים פטרים על החיים שלהם. חיים, שניים בבית, שני זרים, אחד נסה לו... לא להיכנס לגבולות של השני כדי לא להדליק אותו. הגבר מנסה, אתה יודע, לא בא לו על התשעה קבינה האלו שישפכו עליו. וסיסו וסימחו. זו שרה קבין ירדו לעולם, שתקשיב ללב שלה. שתקשיב לא למילים שלה. שתקשיב לסאבטקסט, למה שמסתתר מתחת למילים. ואתה צריך לזהות מה קורה שם, ולדבר למקום הזה. המקום הזה דורש שינוי. לא טוב לה עם זה. לא טוב עם זה עם החרדה הזאת שיש לו. לא טוב עם זה עם השיפוטיות. לא טוב לבן אדם עם זה. אז אתה אומר, לא, תשמע, זה אי אפשר, לא יכולה להשתנות. אז אתה משאיר אותה באמת במקום, ומה אז? מה אז? תעזור לה להשתנות, תעזרי לו להשתנות. האישה והגבר זה אחד.